תודה רבה לכם. תודה. עכשיו אנחנו חוזרים לאירוע האסטרטגי הדרמטי של היממה האחרונה, נפילת משטר אסד בסוריה, כדי לנסות להבין איך צריכה ישראל להעריך למציאות החדשה באזור. נגיד שלום לאיתן בן דוד, לשעבר סגן ראש המל"ל ועמית המכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן. שלום לך. ערב טוב. אז בואו נתחיל מהשאלה שכולם רוצים לדעת, הנפילה של משטר אסד, זה טוב לנו או רע לנו? תראי, זה מאזן בהחלט מורכב, אבל אם אנחנו מדברים כרגע על העובדה שאנחנו נפטרים בסוריה, בשכנה שלנו בצפון, מנוכחות קבועה של איראן, מנוכחות קביעה של החיזבאללה, מנוכחות קבועה של משטר אסד המושחת והחלש, וגם, צריך לומר, גם מהמעטפת של רוסיה בסוריה, יש בזה בהחלט הזדמנות יוצאת מהכלל לישראל, עם כל הסיכונים, ויש סיכונים שמדובר בג'יהאניסטים או במורדים שכרגע השתלטו על סוריה, ואנחנו נצטרך ללמוד אותם יותר לעומס בשבועות ובחודשים הקרובים. אבל בשורה התחתונה, שעושים את המאזן של רווח והפסד, ואנחנו לא תכננו אותו, אני לא בטוח שאפילו ידענו במודיעין הישראלי שזה מה שהולך לקרות לנו בתוך שבוע 10 ימים. המאזן הכולל הוא שהציר השיעי ממשיך לספוג מכות קשות מאוד, אחרי שגם החיזבאללה קיבל מכה קשה מאוד בלבנון, החמאס הוא כאן נמרצות בדרום, איראן עצמה יותר מרוסנת בחודשים האחרונים אחרי כל מה שקרה לה ולחבריה ולציר שלה. המצב שלהם הוא חולשה רבתית לאורך זמן, כן. צריך להיזהר, צריך לקחת את זה בצניעות, צריך ללמוד את זה, אבל בהחלט המצב הזה הוא הזדמנות גדולה לישראל, שתצטרך ללמוד את זה לעומק ולא לראות רק מהמותן. איתן, הזכרת את זה בעצמך, שהמודיעין גם את האירוע הזה לא צפה. עד כמה זה צריך להדאיג אותנו אחרי 7 באוקטובר, אחרי השינויים שעל פניו נעשו באגף מודיעין, בחיל מודיעין בצה"ל, שאירוע בסדר גודל כזה כמעט מתפספס לנו? תראה, בסוף שמדובר על מדינות שכנות, מדינות אויב, שכנות, אנחנו אמורים, המודיעין הישראלי צריך לדעת כמעט כל מה שקורה במדינה הזו, בוודאי על צפי להתמוטטות של משטרים באזור. אין בכלל ספק שמערך המודיעין הישראלי, כאשר הוא עושה את הערכת המצב שלו השנתית, הוא מנסה לצפות את כל מה שקורה במדינות השכנות לו. בוודאי מדובר בסוריה, שהיא מדינה לא יציבה כבר מזה 12-13 שנה. ולכן זה קצת צריך להדאיג, או הרבה צריך להדאיג. צריך לומר קצת לטובת המערכת, שהמערכת עסוקה בכל כך הרבה זירות קרובות ורחוקות, ככה שהזירה הזאת היא לא הייתה זירה מיידית. הכוונה הזירה של צפון מערב סוריה, איפה שהתחילה הפעילות של המורדים. היו לנו דברים יותר חשובים לעסוק בהם איראן, לבנון, חיזבאללה, חמאס, עזה, וכמובן בשטחים פה ביהודה ושומרון, אבל זה בהחלט מדאיג. מערכת הביטחון תצטרך לשנס מותניים ולהתעסק גם בסוגיה הזאת. כן, איתן, אני רוצה לשאול אותך לגבי האסטרטגיה שלפחות ראינו עד עכשיו שמדינת ישראל נוקטת, כמו למשל כיבוש החרמון הסורי. מה אתה חושב על זה מבחינת ההשלכות של המהלך הזה? זה מעניין, כי אני בבוקר שהתראיינתי בסוגיה הזאת, אני בהחלט אמרתי שאחרי שראינו, אחרי שאנחנו כבר מזהים את ההזדמנויות וגם את הסיכונים מהמצב שהתרגש עלינו בסוריה, פה צריך, באמת ישראל צריכה לעשות פה הערכת מצב ולשאול את עצמה מה היא עושה עם החרמון הסורי, מה היא עושה עם הר הדרוזים, ובכלל מה היא עושה עם כל הפתחה הרחבה של מול רמת הגולן. ואכן לא